אני לא מאשים את אף אחד במוות של הבן שלי. לא חליבה, ולא הרצי הלוי, ולא ביבי, ולא גולדקנופ. רק חמאס הרג את הבן שלי. בדקות הבאות אנחנו מקדישים למשפחתו של סרן שאולי גרינגליק, זכרו לברכה, הלוחם עם המבט שובה הלב שרצה כל חייו להיות זמר. צביקה גרינגליק מוכר היום כאבא של שאולי, יש לנו 5 ילדים. למה אחדות? אין דרך אחרת. אם יש לנו מכנה משותף, אז צריך להיות אחדות. אנשים רוצים להצטרף לטוב, אנשים רוצים לראות שיסתכלו עליהם בעין טובה, ואנחנו צריכים לעבוד על זה, ולעבוד על למצוא מכנה משותף. אני גם חושב שכאב שכול, אין לי say, בעל משמעות יותר גבוהה מאשר כל אחד אחר. תן עין טובה ותצליח להתחבר לבן אדם. אין ברירה אחרת.